Does it work now? I think so. נתפלל לא נשלם מתפשטות עשר אורות, עשר ספירות עולם הקודמים, תוך הכלים שלהם. פה זה, הוא כבר סיימנו את כל המהלכים של לעלות ולרדת ולקבל מהשלשים וזה, עכשיו הוא עושה איזשהו סיכום שאמור ללמד משהו. זאת אומרת שכבר למדנו שתכלס העשר ספירות של הקודמים, שהם מה שאנחנו קוראים התחלת הכלים, לא נגמר עד יש ארבע בחינות באורות הנזכרים. אז יש כל ארבעת השלבים האלה, שהם בחינה ראשונה, התפשטות ראשון של האורות עוד מה אחת עד למטה, כן? אז אנחנו קראנו אור ישר, או האור הראשון של עולם הקודים. אחר כך, הסתלקות ראשון של האורות למעלה בפעם אחת, כן? הוא אומר, לפחות בכל הדרישה הזה הוא הולך שזה הסתלק בפעם אחת, אפילו שהוא כאילו כן נבחין בכל מיני עשר מדרגות של הסתלקות, אבל הוא קורא לזה הסתלקות בפעם אחת. ואז מה קרה? התחיל מלאכת שבעת הכלים התחתונים, כנזכר, כן? בהסתלקות הראשון, בגלל שהאור התרחק שלושה מדרגות, אז הזין התחתונים קיבלו כלים. אחר כך, מדרגה שלישית, זה התפשטות שני של האורות למטה. שאז נעשו הכלים של הגר, והיה מצורף ומחובר עמו בחינת הסתלקות. וזה מה שהוא קורה, ומה שבאנו לה, לעניין מוטיב למוטיב, מתפשט ומסתלק, ומתפשט ומסתלק, ועוד זה נגמר מלאכת הכלים, כן? האריזל קורא, מה שכתוב בזוהר שהאור, מוטיב למוטיב, הולך בעיקר על אפילו שאפשר לקרוא את כל המהלך הזה, היינו יכולים לקרוא מוטיב למוטיב, כן? כי זה התפשט והסתלק פעם אחת, ולומר שהמוטיב למוטיב העיקרי זה התפשטות השנייה שהוא מחובר עם בחינת הסתלקות, והבחינה הזאת במובן מסוים עדיין נמשך עד היום, שהאור עדיין לא נמצא בתוך הכלים בקביעות, כן? כל פעם שיש קושיה, האור לא נמצא בתוך הכלים בקביעות, אז, וזה לצורך לעשות את הכלים, אז, ובשלב הזה, אז נעשו הכלים של הקר, כן? זה מה שאנחנו קישרנו כבר בתחלה, שזה קשור לזה שאנחנו אומרים שבעולם הזה, האבק או הזאת מתוקן. אנחנו, יש לנו, כמו שאנחנו רואים, יש שבעת ימי בראשית, ששת ימי בראשית, שהם העולם שאלוהים ברא. אחרי זה יש את הפרשה של האדם, שהוא צריך כל הזמן להביא את השלושה ימים החסרים לעולם, כן? אנחנו אמרנו שזה, בגלל זה כל השבועות וכל המועדים, זה רק, זה הכל סימנים לזה, אבל הם שבע, כן? יש לנו שבעה ימי שבוע, שבעה ימי חג וזה, ויש רק עשרה ימי תשובה, כי הימי תשובה הם בעצם, מה שאנחנו קוראים תשובה, זה מילה אחרת לעבודת האדם. וכל פעם אנחנו משתדלים להביא את האורות של השלושה הראשונים, או בעצם לעשות כלים שיחזיקו את האורות, שזה יותר מדויק. וזה כל הזמן במוטיב למוטיב, כמו שהוא אמר, כי רגע באפוק, כשיש חטא זה מסתלק, ויש כל מיני פרטים, לפעמים זה מסתלק ככה, לפעמים מסתלק יותר. אבל בקיצור זה העניין של המצב השני של שהוא עדיין המצב של מוטיב למוטיב, זה בעצם החצי השני של ארבעת המדרגות שהוא קורא עולם הקודים. עכשיו הוא אומר, שארבע בחינות אלה, אז הוא כל הזמן, כל הקבלה היא בעצם דרוש על שם הוויה, ו במיוחד בעניין הזה, מי שקו אחרי כל הדרוש שלו, שזה באופן מאוד, הוא כל הזמן חושב בשפה הזאת של אותיות, שהוא דיבר על היוד וההה שמתמלאים, שזה מה שקורה זה הכתב, החוכמה, כן, למדנו את כל הדברים האלה. והוא אומר, אז ארבע הבחינות האלה הם סוד ארבע אותיות שם הוויה, שכולל כל עשר ספירות העקודים, כן, זה לפי הפירוט שלו, שבכל העולם יהיה שם הוויה שלם, שזה ארבעת הבחינות של אותו עולם, ארבעת הפרצופים, ארבעת הספירות, שהם מתפרטים לעשר. וזה, אז, אבל זה משהו חשוב לו, וזה הכל מבחינת ספירת החוכמה שבו ולמטה, כן? כפי שאנחנו רואים שהשם הוויה באמת מתחיל מהחוכמה, אנחנו רק לפעמים רומזים בקוצו של יהוד לקטר. וזה לפי מה שהוא הסביר, שהעולם הקודם מתחיל מהחוכמה, כי הקטר הסתלק ואף פעם לא חזר, אז בעולם הקודם הנוכחי, אנחנו קוראים בעולם השני לפעמים, הוא מתחיל מהחוכמה. אבל הכתר,
אבל הכתר נקרא שם יהודה. אז הוא אומר, אז אם אתה מסתכל על השם הוויה של עולם הקודים, תראה יש רק ארבע אותיות. ואיפה הכתר? הכתר הוא שם נפרד, שזה נקרא שם יה. וכנודע, שכל עולם ועולם יש הוויה אחת, כולל את כל העולם ההוא, מן החוכמה שבו ולמטה, אז כל, תמיד השם הוויה מתחיל מהחוכמה. הקרן אחרי זה, עכשיו איך זה, קודם נסביר את הוויה ואחרי זה היהודה, שבעצם היהודה זה מה שהוא הסביר כל הזמן, כן? שהכתר, הכתר נהיה יהודה, אז כתר זה הזכר שבכתר הוא יהוד, ואז הקיבה שבכתר יהיה, והם כולם מזדווגים ומולדים עוד דברים, שזה המילוי של היהוד והיה. או זה לגבי הכתר, הכתר שבו, ולפעמים הוא אמר שההה יש לה את הבנים שלה שעולים בזמן שלא ימותי, שזה המילוי שלהם. והוא אומר ככה, אז מה השם הוויה עצמה של העולם הקודים, ואפשר לחשוב גם על שאר העולמות, כי יש שתי בחינות לשפשטות, והם הראשון והשני, הם שתי אותיות י' ו' של ההוויה, אז הוא אומר, יש לנו שתי סוגי אורות, שתי סוגי שלבים, התפשטות והסתלקות, וכל אחד מהם קרה פעמיים, כן? אז, והם האותיות הזכריים, אנחנו בדרך כלל קוראים להם של השם הוויה, שזה י', כן? השם הוויה יש לו רק שלושה אותיות, כן? הרביעי הוא ההוריות כפול, אבל השתי אותיות י' וו' הם בחינות חיוביים, כן? אנחנו יכולים לקרוא להם אורות זכרים, או בדרך כלל אנחנו אומרים י', כן? אנחנו כולם יודעים, י' חוכמה, הבינה, ו' תפארת, הם מלכות, אז החוכמה והתפארת הם, הזוהר לפעמים אומר על זה את הפסוק, מה שמו ומה שם בנו, הם שתי ה... מבחינת השפשטות, זה השתי השלבים, זה מעניין, צריך להתבונן על החיבור הזה. זה הם לפחות שתי השלבים של ההתפשטות, ושתי בחינות הסתלקות, הם שתי אותיות שהם מראים לנו מצבי הסתלקות, שהם גם מצבי הכלי או מצבי הנקבה, שהם שתי אותיות אז העליונה הסתלקות ראשונה, התחתונה התפשטות שנייה. עכשיו, זה סוד הפסוק, כי ביה, הוויה צור עולמים, כן? אז הוא אומר, איך קוראים את הפסוק הזה? רוצה לומר, כי המציל העליון צייר אל עולמות של העולמים, של הקודים, בשני שמות אלה שהם יה הוויה. אז יה בכתב, והוויה בתשע ספירות התחתונות מחוכמה ועד מלכות. כנודע כי שם ההוויה הכוללת כל עולם ועולם, מתחלקת על דרך זה, י' בחוכמה, ה' בבינה, ו' בשש קצוות, האחרונה במלכות. אתה יכול להסביר שוב למה זה יה וכתר? ומה קשור שם? מה? או אחרי זה יש, עכשיו יש לו הסבר חדש למה, אבל מה שבטוח שבכל הדרוש הקודם, הוא אמר שהכתר הוא נקרא י' וה', כן? הוא אמר, הזכה שבכתר נקרא אות י', הנקיבה שבכתר נקראת אות ה'. הוא היה לו כל מיני דרושים על זה, כן? איך ה... אולי לא שמעתי את זה, אוקיי, אולי אני צריכה לקרוא, הקשיב. לא, למדנו את זה, אבל זה... כל הדרוש שלו פה, כן? כל הדרושים שלו על המוטיב למוטי של הכתר, היו עוסקים ב... היו מובן על המילים, על האותיות י' ו-ה. אוקיי. ועכשיו יש לו הסבר חדש למה זה באמת י' ו-ה. זה אומר ככה, וגם זה סוד הפסוק, יש עוד פסוק שכתוב, סולו לרוכב בערבות ביה שמו. וכבר ידעת, קושת ספר הזוהר, כן, אתם כולם קראתם כבר ספר כל הספר הזוהר, אז אתם זוכרים שאיפשהו הזוהר שאל, מה זה ביה שמו? היה לו לומר, יה שמו, כן, הרוכב בערבות נקרא יה. מה זה ביה שמו? באמת שאלה טובה, מה הפשט של הפסוק? לא יודע. איפה הפסוק הזה בכלל? תהילים. לא יודע. אז כאילו זה נשמע שהשם שלו זה ביה או משהו כזה, לא יודע. אבל עניינו הוא, אז האריזל מפרש, הוא כנראה שזה הפירוש שלו בזוהר, צריך לבדוק מה הזוהר עצמו אומר, שסולו לשם הוויה, שהוא הרוכב בערבות, אשר כל שמו הזה הנזכר, הוא נכלל בשם י' שהוא בכתב. זה אמרו ביה שמו, אומר שצריך לקרוא את הפסוק הזה ככה, הרוכב בערבות הוא ההוויה, כן? זה הרי שם העצם שלו, אז כאילו כתוב פה סולו להוויה, שמו הוא ביה, כי היהודה של הכתר הוא כולל בהתחלה את כל ההוויה.
כל ההסתכלות שלו פה זה שיש כאילו שתי שלבים שלמים, כן? יש, אפשר להגיד חצי שם ושם שלם, אחרי זה יש לו הסבר על זה, אבל כאילו יש שם אחד שזה יהודה, ויש שם שני שזה הוויה, שיהודה זה הרי החצי הראשון של השם הוויה, והם כאילו, הכפילות הזאת שהוא כל הזמן עומד עליו פה, וכבר הזכרנו שזה מבוסס על הדואליות של הרמק, איך הכתר הוא חלק מעולם האינסוף, או שהוא חלק מהספירות, ואז הוא קורא לקטע יהודה, ולעולם הצילות, או עולם הקודים פה, הוויה, וזה, אז כאילו ביה שמו, או ביה, מה הפסוק הקודם? ביה הוויה צור עולמים. יש יה, שזה אותו דבר של הוויה, אלא בשלב השני שהוא כבר עולם הנעצה, לעולם שיש פה כלים במילים אחרות, כן? ועניין הוא אמר, איך אתה יכול לראות שהיהודה של הקטר הוא כולל את כל ההוויה, אז הוא חושב כל הזמן בשפה הזאת של המילואים והגימטריה, הוא אומר שאם תמלא שם יהודה הנזכר במילוי אלפין כזה, יהודה, כן? יהוד ובזלד ה' א', אז בגימטרי חובוב, כמין יש שם הוויה, כן? זה נכון, יהוד זה 20 וה' זה 6, אז 26, אז יא, אם אומרים את זה, עם א', אם מעלים את ה' א', אז יוצא הוויה. הרי איך כל ההוויה הפשוטה, שהיא שמו של הרוכב בערבות, תולה בשם יהודה במילי אלפין. ותם הדבר, כאילו, למה הוא כלול? מה שנודע, כי כל תשע הספירות התחתונות שמחוכמה ולמטה, נקראים ארבע אותיות ההוויה כנזכר, כולם נאצלו על ידי כתר עליון שעליהם, כן, כמובן, והוא כולל כולם, והוא נקרא יהודה, וכולל בו כל שם ההוויה שבהם. כן, זה בעצם, לא בטוח איך למדנו את זה עכשיו, שהכתר הוא הציל את החוכמה ואת כל שאר הספירות איכשהו. יותר לפי מה שהוא אומר, כי לפי מה שהוא, היהודה באמת הוא גם הכתר החדש, כן? גם הכתר, זה היה כל הפירוש שלו, שהיהודה הוא הזכר והנקבה שבכתר, שהם כתר וחוכמה שבכתר, נכון? מה היה הדרוש שלו עכשיו? כן, המלכות שזה החוכמה, כלומר הכתר החדש, זה היה. והוא השורש, כן, זה הוא כתב את זה כמה פעמים, העניין הזה שהמקור הוא תמיד כולל את כל מה שהם למטה, כן? אז זה בעצם היסוד של כוח ופועל או דברים כאלה. אוקיי, עכשיו, אז אתם יכולים לראות שהיהודי הוא, אם מסתכלים בפירוט שלו עצמו, רואים גם הוויה שלם. עכשיו, למה הוא יותר קטן? כן, אז יש לנו פה כאילו קושיה. אם הוא יותר עליון, יותר שלם, היה צריך להיות שם יותר גדול, או שם יותר קטן. מה זה שהשם יהודה הוא שם יותר קטן, חסר לו את שתי אותיות האחרונים. ואמנם, סיבת היות שם יהודה לבד בכתר, ושם הוויה שלם בתשע ספירות תחתונות, התאמו הנזכה לאל. הוא אומר, התאמו בעצם בדיוק מה שהסברנו. הנה, בכלי הכתר לא היה בו חיסרון, במניעת אורו ממנו, אלא שתי פעמים, שהם שתי בחינות של הסתלקות האור מן הכלים. וכנגד שתי פעמים של שני חסרונות אלה, נרמזו שני אותיות יהודה בו בכלי הכתר. אז מקודם הוא אמר, זה צריך לחשב, מקודם הוא אמר שהיוד וההי והווה והי של העולם הקודם מרמזים לארבעה בחינות התפשטות והסתלקות. ועכשיו שהוא אמר שהיהודה בעצמו רומז אל הכתר, אז הנשמע שהוא רוצה להגיד שבאמת, כל הארבע הבחינות, כל ארבעת האותיות של השם רומזים לבחינת הסתלקות. כי הרי אנחנו לומדים כל הזמן ששם הוא כלי, כן? הרי האור אינסוף אין לו שם. וגם האור אינסוף, שהוא יוצר את העולם, אין לו שם. אנחנו לא יכולים לקרוא לו שם. כשאנחנו קוראים לו שם, אז זה רק בחינת הכלי. וכן שזה הגבלה או איזושהי הגדרה או צמצום של האור. אז מתי אנחנו יכולים להגיד שיש כלי רק בזהת ההסתלקות, שהוא כאילו זה שיוצר את הכלי, אפשר להגיד, כן? אפשר לחשוב על זה אפילו במובן יותר מופשט. אבל הזמן ההסתלקות הוא המילים, הוא האותיות. אז הוא אומר, כשאנחנו מדברים על הכתר כיהודי, איך, למה אנחנו קוראים יהודי? לא לאור, אלא להסתלקות, לכלי. אז בכתר זה יש רק שני חסרונות, כלומר, ההסתלקות הראשונה, שאנחנו מקודם קראנו את זה ההה, כן? זה הדבר שצריך להתבונן. אבל ההסתלקות הראשונה, שאז יצא הכתר, ואז נוצא את כלי הכתר, כן?
לפחות באיזשהו מובן, כי אחרי זה הוא אומר שהכלי הגר דווקא לא נוצרים מאז, אבל בסדר. ואחרי זה יש את ההסתלקות שנייה, שזה מה שקרה אחרי זה מוטיב למוטי, שאז אפשר להגיד שם, אז נוצר החוכמה שבקטע, כן? זה מה שחזר, ובעצם על זה הוא יגיד כנראה את כל הדרוש שלו, שהגר נוצרו בשעת ההתפשטות השנייה. וזה מה שאנחנו קוראים יהודה של הקטע, אבל בתשע ספירות התחתונות, יש ארבע בחינות חיסרון, כי אפילו בעת שתי התפשטויות, היה חיסרון אור בכלים שלהם. והוא, למה? מה הפירוש? הנה, מתפשט אור של כלי הקטע, שהוא הכלי הראשון המקבל לאור, ואז בעוד שהוא מקבל לאור ומתפשט בו, היו שתר הכלים של התשע התחתונים חסרי אור. ואף על פי שאין דומה חיסרון הנמשך לבית ההתפשטות לחיסרון הנמשך לבית ההסתלקות, אם כל זה, כבר היה קצת חיסרון מבחינת ההתפשטות כאן, כן? כלומר, הוא פה לא מדבר על מה שהוא קרא המלוימותי, כן? זה הרי קורה גם בקטע, מבחינת לוימותי. מה שהוא קורא עכשיו החיסרון, או אפילו אפשר להגיד הסתלקות, הוא זה שבגלל שהחוכמה, מהחוכמה ולמטה, הם לא מקבלים את האור הראשון, הם מקבלים תמיד את האור השני, כלומר, אחרי שהוא נכנס לספירת הקטע. ואנחנו הרי למדנו כלל גדול מכל הדרושים האלה, שבכל אחד, בזמן שהוא מקבל, לא משפיע. כל מדרגה, הקטר, אפילו הקטר, בזמן שהוא עסוק לקבל את האור שלו מלמעלה, אז הוא לא נותן, לא, זה לא אותו רגע שהוא נותן את האור מלמטה, צריך שהוא, כן, הוא קרא לזה אחור באחור, כן? כשהוא פונה למעלה, אז הוא לא פונה למטה, הוא צריך להפוך פניו ולהפסיק להתעסק עם עצמו, עם מה שהוא מקבל מלמעלה ולתת את זה למטה. וזה, אז יוצא שאפילו בזמן ההתפשטות, כן? זה כאילו מה שאנחנו קראנו מקודם, האוזבוב או האסיוד, עדיין התשע ספירות שמתחת הכתר, יש להם סוג של רגע חיסרון. ואפילו שזה ודאי מצב יותר טוב מאשר הזמן של הסתלקות ממש. אבל עם כל זה, זה כבר היה קצת חיסרון, ולכן ארבע בחינות זמני החיסרון שלהם נקראו בשם דל דותיות הוויה. מה זה ארבע בחינות זמן החיסרון? כלומר, ההתפשטות וההסתלקות וההתפשטות וההסתלקות. אפילו ההתפשטות, כלומר, אפילו הסיוד והעזבוב של המדרגה השנייה, של התשע ספירות התחתונות, הם לא מצבי התפשטות שלמה, הם מצבים שיש בהם קצת הסתלקות, וכך אנחנו יכולים לקרוא להם שם הוויה שלהם, אבל מה שאין כן כן הוא הולך להסביר לה עוד יותר למה דווקא ההסתלקות נקרא השם, אבל מה שאין כן הכתר, בגלל שיש לו, שאפשר להגיד הכתר, יש הבדל גדול בין הכתר לשאר הספירות, הכתר, נכון שהכתר בעצמו, אנחנו מדברים עליו רק כי יש לו הסתלקות, אבל בזמן שהוא כן מקבל את האור, אז הוא מקבל את זה. הוא לא מקבל את זה חצי. הוא לא מקבל את זה ממישהו אחר. אז אנחנו לא יכולים, אז חסר לנו כלי כאילו לקטע, חסר לנו את שתי המצבי ההתפשטות מהקטע, כי אז אנחנו לא קוראים לזה שם. יש לנו רק יודה, שזה המצבי ההסתלקות. כן, זה לא מקביל. אנחנו חייבים להגיד שזה שהוא מקודם קרא ליודה ובובי לכל היודן התפשטות וכל ההן הסתלקות, זה לא אותו ערך שהוא חושב עכשיו. עכשיו הוא פשוט חושב על מספרים של שתיים, שזה שתי אותיות ראשונות, וארבע, שזה ארבע בחינות. זה לא יתאים ממה שהוא אמר מקודם, כן? צריך לחשוב על זה. ועניין הוא, כי נאור אינסוף, זה חוזר. נאור אינסוף ברכו להיות טוב בלי קצבה, אין אופן עליו לא שם ולא עוד כלל, חס ושלום כנודה. זה כבר חס ושלום. כן, נאור אינסוף, אין לו שם. ועשר ספירות, להיות בהם קצבה, כן? הרמק אמר על זה את מה שכתוב בספר יצירה, שזה נקרא עשר ספירות בלימה, מספר עשר הצפאות, כן? שיש להם מספר. נקראים בשם ובאותיות של מספר וחשבון קצוב, יש להם מספר, כן? הם כבר, באמת בגלל זה הוא תמיד חושב במספרים, כן? זה מאוד מתמטי, כן? הם משהו ולא משהו אחר, כלומר יש להם מספר, הם לא אינסופיים, שזה ההפך ממשהו מספר. הרי כי אותיות יראו על קצבת האורות וחסרונם, שאינם מבחינת האור אינסוף. ולכן על שם ארבעה חסרונות שבהם נקראים בשם ארבעה אותיות הוויה. כן, זה פירוש מהבחיני במובן מסוים. כבר דיברנו על זה פעם, כן? זה נשמע כמו הרמב״ם שאומר ששמות אלוהים הם משהו לא ולא משהו, כן.
אז זה אומר שארבעת האותיות שלהם מרמזים על ארבעת בחינת חסרונות של האור אינסוף. במילים אחרות, הכלים שמגבילים את האור אינסוף ועושים שיהיה לנו אותיות ומילים בו. זהו, עד כאן הסיפור הזה. לא, של... זה לא דומה לרמב״ם. למה זה לא דומה? פה החסרונות זה חסרונות אמיתיים. הם חסרונות, אבל של... זה לא דומה של הרמב״ם, כי הרמב״ם אין לו את כל המושג של הצילדות. זה... הם לא חסרונות של ההוויה, הם חסרונות של... הם ההגבלות של ההוויה, כן? זה לא דומה לרמב״ם במובן שזה חשיבה... זה לא חשיבה מושגית, זה חשיבה ממשית, או אם יש כאלה שיגידו מיתית, כן? כלומר, אצל הרמב״ם, כשאני חושב על, על מה אלוהים לא, זה מה שאני... זה מה שאני משיג, זה מה, מה שאנחנו קוראים לידיעת השלילה. אצלו, כשאני, זה לא אני שחושב, כן? זה ההוויה עצמה ש... ש... שהסתלקה, כן? ש... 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 כאילו שעשתה לעצמה גבול. עשתה לעצמה גבול שהיא שם. כן, זה בוודאי שזה לא כמו הרמב״ם. די מזעזע, אז אני די מזועזע מהפסקאות האלה. אני מתייחס כאילו, הוא אומר, כי אנחנו תמיד רגילים לחשוב על את כל המושגים הנשגבים. מה, זה נשמע את עצים פעמיים. את כל המושגים הנשגבים אנחנו מייחסים לשם הוויה, ופה פתאום אומרים שמה שאי אפשר להגיד לו, לקרוא לו בשם, זה בכלל משהו שאין לו שם. אפילו שהוא קורא לו בשם, הוא קורא לו אור אינסוף. כן, אבל אור אינסוף הוא, אור אינסוף הוא באמת שם טכני, כלומר שם פילוסופי, שם שלא, אין בו קדושה, כן, אנחנו יכולים להגיד משהו כזה. צריך לחשוב מה הם מתכוונים שם, כן, כי השמות שנקראים פה, הם לא שמות, השם הוויה הוא כן, וזה הפוך, כן, הרי, אני רציתי לחשוב על משהו, למשל, דומה לזה, הרי יש לנו שם, השם שהוא קורא, יהודה, ויש שיעה, ויש שם הוויה, השם הוויה, אנחנו אוסרים להגיד את זה בכלל, אולי בבית מקדש וכל מיני סיפורים כאלה. והשם יה, זה בכלל... כן, היום יש כאלה שיגידו כה, שזה סתם שטיות, אבל... אין, זה לא... לבטא את זה, כן? למה? אין איסור לבטא את השם יהודה, ולפי קבלה, השם יהודה הוא יותר עליון מהשם הוויה, כן? אבל זה כמו שמותר לעשות פסיק, לא פסיק, את הנקודה של היוד, זה לא נקרא שם, נכון? כי לפעמים שאתה אומר, את הנקודה של היוד היה אסור לעשות, את הקוץ. אני חושב שזה קשור לזה שאנחנו יכולים לדבר, השמות, מה שהוא קורא פה השם הוויה, זה שמות שיש להם קדושה, אבל מה שאנחנו קוראים קדושה הוא דווקא לא ההגדרה הפילוסופית של אלוהים. זה הפוך, זה השם שיש לו כבר קיום, כבר משהו קורה כלי, כן? יש פה היפוך מאוד, מאוד גדול של זה שהדברים היותר קדושים הם הדברים היותר נמוכים בערך אנתולוגי, כאילו, בערך האמיתי. כי הדברים הכי עליונים אנחנו בכלל לא נוגעים בהם, כי כשאתה אומר אור אינסוף, אין לך שום קשר לאור אינסוף. אתה סתם אומר את זה כמו איזו פדרה. כשאתה אומר הוויה, אם היית אומר, אז היה לך קשר לזה, זה היה באמת. כל התורה של הרי עומד על זה שההלבשה היא הקדושה ולא ההפשטה. כי הפשטה לא מעניינת, היא משהו קורה, זה ממש משהו קורה שיותר עליון, האור שלא נתפס ומדי, מדי עליון בשביל להשיג אותו. מעניין. אני חושב שכל הדברים שאנחנו קוראים קדושה, זה המקומות שאנחנו הורדנו את אלוהים לתוכם. כן, לא המקומות שאנחנו עולים על אלוהים. טוב, אבל פה זה מופיע כאילו.
זה כמו שתגיד, כן, האל המופשט נמצא בכל העולם בשווה. זה מלא כל הארץ כבודו. האל הלא מופשט נמצא בבית המקדש. ושם יש לך את כל הזהירות ואת כל הקדושה ואת כל ה... אוקיי. לא פקח מגיזים לכתוב, אז כאילו צריך לזה... אבל אפשר להגיד, דווקא בגלל שהוא רוצה שהאלוהים יתקיים בתוך השם שלו, שהשם לא יהיה משהו, כאילו משהו קורה, מה שקוראים לפעמים שם הסכמי, אבל לא מתכוון לזה. השם לא יהיה איזשהו משהו שרומז לאיזשהו הבנה שהיה לנו. כי השם, כן, פה הוא לא מדבר על השם כשאנחנו כותבים בכלל, כן? הוא מדבר על הספירה, כאילו על השם כאיזשהו... דבר אמיתי שמאפשר לאלוהים לברוא את העולם, כן? שבכלל שמאפשר לנו להבין אותו, וזה הכל תוצאות שלו, אבל זה הדבר, השם עצמו, כן? וזה בוודאי השפלה, ולא לגבינו זה מאוד עליון, אבל במהלך שלו, שהוא מסתכל, הוא התחיל מלמעלה, אז כן, אז זה הפוך. בינתיים. מה, לא make sense? נקבל את זה בינתיים. לא, אחרי זה כשאתה תגיד את השם, או מה שתדבק, או כל המצוות, דברים כאלה, הם קשורים לדבר הזה, הם לא קשורים לאינסוף, לא במובן הפשוט, כן? כן. הזוהר אומר במפורש לפעמים, וזהו עוד מקובלים, שהשם של השם של הכתר אפילו, השם של האינסוף לא כתובה בתורה. אוקיי. כי זה לא בגדר להיות כתוב, כן. טוב, זה, לא יודע, זה הפירוש שלו, אתה צריך להסכים. טוב, הנה, אחר שנדע עכשיו הוא חוזר על מה שהוא אמר שהקודים נקרא כלי אחד, ואחרי זה אנחנו רוצים לפרט את זה לעשרה כלים. ויש לו עוד, כאילו, על תוספת פירוש על זה. לאחר שנתבעת יורדות העץ הספירה, אז זה עוד פעם ש... כאילו, הקודים לא נשלם את פשטותם תוך הכלים שלהם, אלא על ידי ארבע בחינות של התפשטות והסתלקות והתפשטות והסתלקות. וזה תבין מה שביאנו לאל בתחילת זה הדירוש של הקודים, כי כל העשרה כלים דולם הקודים אינם רק כלי אחד בלבד של הקטע שבהם. כן, זה מה שהוא אמר בהתחילת הדרישה הזה, במיוחד, שהוא לסן את כל הספירות, בעצם צריך להיות 100 ספירות, ופה יש לנו רק ספירה אחת, כן? וכל הספירות כלולים בתוך החוכמה, קטע חוכמה וכו', שבתוך הקטע של הקטע. הטעם הוא, שלפי שקודם שנגמר הכלי הזה, אף על פי שהאורות היו 10, אז עכשיו יש לו טעם, כאילו סברה חדשה שהוא גם... אם עקבנו אחרי כל הזה, אז פה כאילו יש לו פירוש חדש או יותר מופשר. ותאמו, לפי שקודם שנגמר הכלי, מקודם הוא אמר כאילו משהו, למה אנחנו אומרים שהקודים זה כלי אחד, ואחרי זה יש 10 כלים, כי נגיד עוד לא הגיע עוד להתפשט מספיק, להתפרט מספיק, כן? כי הפירוטים הם כל הזמן הלבשות של האור. עכשיו הוא אומר משהו חדש, ש... כי קודם שנגמר הכלי, אף פעם שיש 10 אורות, מבחינת האורות אולי כן יש 10, לא היה ניכר אם הם 10, כי אינם מתחלקים לעשרה, אלא על ידי כלים המקבילים אותם ונותנים בהם קצבה. עד כאן גבול אור הכתר, ועד כאן גבול אור החוכמה וכו'. אבל קודם שנגמר הכלי, לא היה ניכר בהם רק היותם אור אחד בלבד. וכאשר נסתלקו האורות פעם ראשונה, נסתלקו כולם בבת אחת, ועל זה לידי הסתלקותם נעשה הכלי בפעם אחת, בבת אחת, כלי אחד. אז הוא אומר, בגלל מה שמאפשר לנו לדבר על התחלקות של ספירות שונות, זה לא האור. כאילו, פה זה נשמע שהוא אומר שהאור בעצמו הוא כבר מחולק, שזה כבר משהו קשה, אני לא יודע, תמיד אנחנו מבינים שהאור הוא אין לו חילוקים. אני לא בטוח מה זה השורה הזאת שהוא אמר שהאורות אף על פי שהיו 10, לא היה ניכר אם הם 10, לא יודע. אז הוא אומר שסך הכל מה שעושה לנו את ההבדל זה הכלים. עכשיו,
כלומר, המצבי הסתלקות, לא המצבי התפשטות. אז אפילו שאני אגיד לך שההתפשטות הייתה בעשרה שלבים, זה עדיין לא מספיק לדבר על עשרה אורות, או על עשרה ספירות. ואז ההסתלקות, כפי שהוא כותב פה כל הזמן, היה בפעם אחת, כי אין הבחנה, ככה אני לפחות מבין את זה, אין הבחנה בהסתלקות, אם זה הסתלק מפה או הסתלק משם. זה, כי לפחות בהסתלקות הראשונה היה הסתלקות אחת. אז בגלל שהיה הסתלקות אחת, אז אנחנו עוברים על כלי אחד, כאילו אין אור, אין אור, אז אנחנו לא יכול לדבר על יש קצת אור ואין קצת אור, כי הכל הסתלק בפעם אחת. אבל כאשר התפשטו אורות בעת התפשטות השני, אז היו מחוברים התפשטות וסלקות יחד, שזה בחינת מוטיב למדי כנזכה לאל. ואז לא נכנסו אורות יחד בבת אחת, רק זה נכנס וזה יוצא. לכן אורות עצמם, שנתחלקו בזמן כנית הסתם, בזמנים חלוקים, ניכר במתחלקותם לעשרה, כי חלק אושי נכנס תוך כלי פעם ראשונה, שבבחינת מוטיב נקרא אור הכתר, נכנס בפעם השנית נקרא אור החכמה וכו'. אבל הכלי, פה הוא מסביר למה אני קורא, זה היה הכלל של עולם הקודים, שהוא קורא לזה עשרה אורות בכלי אחד. איך אתה, מה הפירוש בזה בכלל? אז הוא אומר, קודם כל, מה שאנחנו מחלקים זה תמיד חילוקים של התפשטות והסתלקות. אין איזושהי בחינת אורות, יש רק בחינות התפשטות והסתלקות, ומה שאנחנו קוראים כלים זה כלים שונים. ואז בגלל שהכלי העיקרי נעשה בפעם אחת, אז אין בזה הבחנה של עשרה מדרגות. מה שאין כאן האור, כשהוא חוזר ונכנס בפעם השני, בגלל שהוא לא נכנס בפעם אחת, אלא בכל התהליך של מוטיב למטי, אז מה שנכנס בפעם הראשונה, אנחנו קוראים לו כתר, כי זה הראשון. מה שנכנס בשני, זה נקרא חוכמה. וכן הלאה. זה התורה שלו החדשה, על ההסבר הזה, למה העולם הקודם יש לו עשרה אורות וכלי אחד, וזה הכל לפי ההברה הנוספת שלו פה, שמה שאנחנו בעצם קוראים שמות, מה שאנחנו קוראים ספירות, הם יכולים להיות רק הבחנות של התפשטות והסתלקות. אנחנו לא מדברים על איזשהו, על האור עצמו, על האור אינסוף בוודאי שלו, כי זה למעלה מלהיות חשבון ולמעלה ולדבר עליו. אבל פה הוא קצת חוזר לאיזה משהו טכני יותר, ואומר, אבל אף פעם בשלאל קראנו אותם עשרה כלים, הרי כל הדרוש הזה אנחנו כן דיברנו על עשרה מדרגות של כלים. זאת אומרת שזה לא באמת. אינם עשרה מחולקים, אמנם הם כדמיון כלי אחד ארוך, והחלק העליון שבו נתלבש אור הכתר, אז קוראים אותו כלי הכתר, והחלק השני שבו נקרא כלי החוכמה, באופן שכולם הם כלי אחד, כולל עשרה חלקים, והם עשרה אורות מחולקים. להיות ככולם אינם אלא כלי אחד, אינו נקרא אלא בשם כלי של הכתר, כי הוא הבחינה הראשונה שנצלה ויצאה קודם כולם, ולכן נקרא על שמו של כלי הכתר. אז זה כבר נשמע סתם סמנטיקה, אז מה זה משנה אם אתה קורא לזה כלי ארוך עם עשרה מדרגות או כלי עשרה כלים. אני חושב שמה שמתכוון להגיד זה שבאמת אין עשרה כלים. מה שאנחנו דיברנו כל הזמן קודם על עשרה כלים, זה בשם המושאל של האורות, בגלל שהאורות כן יש להם, שזה בעצמו סוג של כלי, כן? הרי פה זה כבר נהיה בעייתי, כי אנחנו אמרנו שמה זה כלי, כלי בכלל זה פשוט הסימן של הסתלקות האורות, כן? הגבול של האור זה נקרא כלי. לפחות משם יצא הכלי, ואחרי זה אולי הוא רוצה לדבר על כלי כמשהו נפרד, כי בזמן הסתלקות האור אז הוא כבר התאבא ונהיה כלי ממש, אז אולי זה לא נמצא פה, אבל מה שנמצא פה זה הבחנות של האורות, ועל שם זה אנחנו דיברנו על הכלים, אבל באמת הכלים הם רק כלי אחד שאנחנו קוראים לו כלי הכתר, ולמה הוא נקרא כלי הכתר? זה עוד פעם מאוד חשוב. פה הכתר משמעותו הכלי הראשון, כי המילה כתר זה פשוט תרגום של המילה הראשון. אם אתה רוצה לדבר על מדרגות של האור, אז יכול להיות שהפוך, כי אחרי זה נראה שהוא יגיד הפוך שהעולם הקודם או הכלים הראשונים הם רק כלים של מלכות. כלומר, כי אם אתה רוצה לדבר בערך חשיבות, בגלל שיש לו את כל הסדר ההפוך, שקודם אתה מקבל נפש, ואחרי זה רוח, ואחרי זה נשמה, וכן הלאה, אז דווקא הכלי הראשון אולי הוא הכלי הכי נמוך, או לפחות האור הראשון הוא האור הכי נמוך, אם רוצים לדבר על זה. אבל בגלל שהוא הראשון, אז אנחנו קוראים לזה כלי הכתר. אז עד כאן ההסבר על העניין של עולם הקודים, של למה הוא עשרה אורות וכלי אחד. כן, אז למדנו שתי דברים, למדנו את העניין של איך היה הוויה כולל עולם הקודים, שהם סוגי התפשטות והסתלקות, ולמדנו מתוך זה למה עולם הקודים נקרא עשרה כלים, עשרה אורות וכלי אחד. יש לו עוד הקדמה אחת שהוא כבר הסכים מקודם לגבי עניין של השורשים, הוא ציין שנסתכל פה, וזה כאילו להכין אותנו על ההמשך. וזה ההקדמה אחת. בספירת המלכות של עשר ספירות שבחינת הפה דאק,
יש בה נשרשים עשר ספירות אחרות, הנקרים עשרה שרשים של עשר ספירות של עולם הקודים, כן? על זה למדנו מקודם, שכל העלייה הוא בעצם עלייה לשרשים האלה. לכן על דרך זה, בספירת המלכות של עשר ספירות לקודים, יש בה עשרה שרשים של עשר ספירות עולם הנקודים, שזה העולם הבא. על דרך זה, בכל העולמת כולם, כללות העולמות לכם בכל פרטיהן, בכל פרטיות עשר ספירות שבוחש בכל בחינה ובחינה, יש במלכות שבאותם עשר ספירות, עשרה שרשים של עשר ספירות, יש לו בחינה שלמטה מהן והדברים מובנים. זה משהו מובן, שכמעט שכל כל, כל עולם חדש יוצא מתוך המדרגה האחרונה, כן? של העולם הקודם לא, ומזה מתחייב שבתוך זה יש איזשהו שורש לכל הבחינות של העולם התחתון ממנו, ואת זה את יכול לראות בכלל או בפרט, איפה שאתה תסתכל, תראה את כל הפרטות הזאת. זהו, עד כאן עולם הקודם. טוב, יפה. בסוף הוא חוזר לעיקרון של הרקורסיה הכי בסיסי. לא הרקורסיה, שמע, ההתפרטות? כן. לא בדיוק זה, כן? הוא לא מתקדם, זה לא בדיוק רק שיש בכל פרט את כל הפרטים. פה הוא מדבר על סדר השתלשלות, שהכלל שלו זה שהתחתון של העליון הוא גורם לתחתון, כן? כן, אם יש לנו עשר ספירות של העקודים למשל, אז המלכות של העקודים היא תאציל את העולם הנקודים, ומתוך זה יוצא, אז זה יותר הכלל של כוח ופועל. מתוך זה יש יותר, כלומר, אם תגיד למשל, מהמשל הפסיכולוגי למשל, שאם אני מדבר איתך, הוא ככה מסתכל, כאן אז יש לך כל מיני מדרגות שלפני הפה שלי, כן, אני צריך לחשוב על זה, ואני צריך לעשות את הספירות של עצמי, אבל הספירה העשירית זה הפה, זה אני מדבר, ומתוך מה שנמצא בפה שלי, אתה תקבל גם להבין את זה, וגם בינה ודעת וכל המדרגות האחרות, אז יוצא שאתה יכול, צריך לראות בתוך האותיות של הפה שלי, שזה נקרא המלכות שלי, המלכות של העליון, אתה תראה שיש בזה גם משהו שמאפשר לו להוליד את המדרגה השנייה, את המדרגה החדשה. אז זה לא בדיוק, זה לא בדיוק אותו דבר כמו להגיד שבכל דבר יש את כל הדברים. כן, זה, אני מאוד שונא את אותו כלל, כי זה סתם עושה לנו סתם שום דבר או לא שום דבר. זה יותר להגיד שאם אני רוצה לברוא משהו אחר, אז חייב להיות בתוכי איזשהו משהו שאם אתה תגיד שבתוך זה נכון באופן כללי, כן, רוב הדברים בעולם זה נכון, צריך כלל. לבדוק איך בדיוק. טוב. תודה רבה. כל טוב. אוקיי, תודה לכם. אז תגיד לי מה...